שלום לכם וערב טוב. איזו עלייה בטמפרטורות. כבר היום נרשמו בין 4-5 מעלות, בעיקר בערים ופנים הארץ. מחר עוד התחממות וכבר יעשה חם מהרגיל, אבל הלילות ממשיכים להיות קרים. תראו את הטמפרטורות הלילה, אין כאן טעות, כמעט בכל האזורים מעלות בודדות בלבד, מאוד קר גם בלילות, דווקא בגלל שהשמיים בהירים, בערים 9-7 מעלות בלבד, לאורך מישור חוף 12-10 מעלות, בצפון הנגב 7 מעלות, אילת 14 מעלות, ותראו איזה הבדל לעומת מה שצפוי לנו מחר. מחר עוד עלייה ניכרת בטמפרטורות. אם היום בירושלים נמדדו 19 מעלות, מחר כבר 25 מעלות, שזה הרבה. זה הטמפרטורות מחר, 23-25 מעלות בערים, 21-24 לאורך מישור חוף, מחר בשעות אחר הצהריים, לאורך מישור חוף, הרוחות קצת התחזקו, בצפון הנגב 31, אילת כבר מחר עם 35 מעלות. ואם נראה לכם שמחר חם, למעשה היום החם ביותר בשבוע הקרוב הוא דווקא ביום שלישי. שלישי אנחנו מצפים לעוד עלייה בטמפרטורות, רק ברביעי תורגש איזושהי ירידה בטמפרטורות, כשהירידה תורגש בעיקר לאורך מישור החוף. חמישי כבר ירידה של ממש באופן יחסי למה שצפוי לנו ביום שלישי. ותראו מה קורה ביום שישי, עוד ירידה בטמפרטורות ושוב יעשה קר מהרגיל לעונה. עד כאן וערב טוב.